היי יוטיוב, כאן דיטבוקס פרננדו. היום אני אראה לכם טעימה ממפת טקית אדוונטור שאני מכין. המפה לא תינתן להורדה כי אני עדיין עובד על זה, זה ממש בהתחלה שלו. אז בואו נתחיל. יש לנו כאן תיבה Take this if you want come in. דרך אגב, אני קצת מצטער על האנגלית שלי שמה, פשוט לא כל כך טוב, בכל זאת אני רק כיתה ו'. יש לכם שלט שכבר מכוון מראש. מה שאתם עושים, אתם פשוט לוחצים קליק ימיני והדלת הזאת נפתחת. אוקיי, כאן זה המתגים של האור. צד אחד, צד שני. Take a minecart and go to begin of the quest. יש פה אנדר צ'סט, ואתם תכף תראו למה אנדר צ'סט. לוקח פשוט מיינקארט, שם את זה כאן, לוחץ על הכפתור, אני רק אעשה בוקר. כן, כמו שאתם רואים זה מהגג של הבניין, זה פשוט נופל לכאן. עכשיו הדרך תהיה קצת ארוכה. פה זה סתם עשיתי פיצוץ בטעות, אז סתם חשבתי לזרום עם זה. הדרך קצת ארוכה, אז בינתיים אני אסביר לכם שטקית זה פשוט, למי שלא יודע, זה חבילה של מודים, בעצם מעין לאנצ'ר של מיינקראפט ששמו בתוכו מלא מודים. זה מודפק. כן. כן. הנה אנחנו כבר מגיעים, אתם רואים כאן בית, והנה האנטר צ'סט. הגענו. אפשר גם לחזור לשם, אבל זה לא כל כך משנה. האנדר צ'סט כמובן מכוון לפי צבעים, למי שמכיר את המוד. אני לא אכנס לזה עכשיו. This is your house. הנה. כאן עשיתי מתנה קטנה. חיברתי חיישן סולארי לפה עם בטבוקס. פצצה קטנה למה שיש בתיבה. בואו 16 רוז, קבלסטון, חומרי בנייה, אקסטרקטור, קומפרסור and maturator. אוקיי. You want to go there. זה מעין מקום כזה. אני לא אראה לכם עכשיו, אבל אתם אמורים לעשות כאן משהו שקשור בלדרוך על הלוחות לחץ האלה. אני לא אגלה מה זה הולך לעשות, את זה שאני אפתח את המפה אתם תצטרכו להבין לבד. אוקיי. הנה, כאן זה forest with surprise, שזה הפתעה. את ההפתעה הזאת אני אגלה לכם, כי זה משהו שממש יכול לעזור לכם בסורווייבל. אם תסתכלו טוב בכמה מהעצים, יש לכם עופרות. אני לא שמתי כל כך, אני יכול להגיד לכם ששמתי טין, שמתי קופר ושמתי איירון. חלק מהעופרות יש איזו עופרה אחת שהיא מתחת לגזע, אז תחפשו. אתם יכולים למצוא גם, הנה קופר. כן. ומי שאומר איך לעזאזל אתם חוצבים את זה, אז הבאתי לכם גם בתיבה שאתם יכולים. יש כאן רבר ווד, שאתם יכולים גם לעשות ממנו גומי. רגע, זה לא הרבר ווד. יש לי כאן, הנה, רבר ווד. אוקיי. בעיקרון, הנה החיישן סולארי, שתמרתי אתכם. עכשיו, יש כאן לפעמים כל מיני כאלה, כמו think under, שאם תבינו למה אני מתכוון, אז זה תהיה לכם הפתעה. פה רשמתי what, כאילו כאן שלט שהוא לא עומד על זה, כאילו זה היה עומד על זה, היה לזה מקל כזה מתחת, זה פשוט מרחב באוויר. אתם תנסו להבין מה יש כאן, אם תבינו, תהיה לכם הפתעה קטנה כזאת שתעזור לכם. כן, את הבית שוב, יש לכם כבר מיטה מסודרת והכל, יש לכם אוכל,
וגם בקטע עם הפרשר פלייט יש לכם גם תקבלו אוכל. טוב, בואו נחזור. רק נבדוק שזה מקליט באמת, כן. סליחה. כן, אז שוב, אז בעיקרון אני עשיתי את זה, סתם חשבתי לעשות טירה כזאת, אבל אמרתי וואלה, אפשר לפתח את זה ולעשות את זה מפה, אבל זה סופר פלייט ואני לא יכול לשנות את זה. אז התחלתי לפתח את זה ככה ולזרוע וכל מיני כאלה. אני אעשה גם איזשהו מדריך איך ליצור מפות קווסטים מסופר פלט. הנה שוב, אתם רואים את הבית, ממש השקעתי. סתם חידה כזאת קטנה, בוא נראה אם הוא מצליח לדעת איך עשיתי מדרגות מדיימונד. כמו שאתם רואים, מדרגות מדיימונד. אני מצליח לזהות, אז במקום לזהות בפנים. בעיקרון, במקום זה, אני ראיתי איזה מדריך שאפשר להשתגר. אבל כשניסיתי את זה, ראיתי שזה רק משגר חפצים, אז בגלל זה עשיתי את הרכבת והכל. אוקיי, אז זה הכל להיום. אני מקווה שאני אשיק את המפה הזאת לראשונה, אתם תורידו. ולייק וסאב אם אהבתם, גם אנלייק, בסדר, זה בסדר. אוקיי, אז ביי יוטיוב.